אומר רבי נתן, תקשיבו לי טוב, איך עושים את מה שאנחנו מדברים כל הזמן? איך? אומר הרב, ידע ויאמין האדם, כי בכל עת, על ידי כל בקשה וחיפוש שמחפש את השם יתברך, ורוצה למצוא כבודו, כבוד קדושתו יתברך, כל פעם שאת באה עוד מצווה, עוד משהו, השם, אני רוצה להתקרב אליך. החיפושים האלה? על ידי כל הבטה וגעגוע שמביט ותולה עיניו לרחמי השם, השם תרחם, עושה שמור ברית, השם עוזרת בצניעות, זכה אותי לקום בבוקר להתפלל, לא רוצה לריב עם ההורים, רוצה לכבד אותם. כל פעם שאתה עושה את זה, לא רוצה ליפול בברית, לא רוצה לראות סרטים, השם לא רוצה, כואב לך. אתה מתגעגע על השם, את מביטה לבורא עולם. אומר הרב, על ידי כל תנועה כזאת שפונה אל השם, זוכה בכל פעם לשבר חומות ברזל ודלתות נחושת. אתה מפיל חומות בשמיים. חומות בינך לבין הקדוש ברוך הוא את מפילה. מה את עושה? השם, צריך אותי להתקרב אליך. אומר הרב, תקשיב לסוף. אף על פי שאחר כך עוד פעם נופל. זאת אומרת, זה... לא מדובר פה בן אדם בעלייה עכשיו רק, עלייה, עלייה. לא, קם, נופל, קם, השם, קם. אתה שובר, מפיל, מפיל חומות. אומר הרב, ותדע, שאף על פי כן, אין יגיעתו לריק, ואין שום תנועה שפונה לשם נאבדת. הכל נרשם לכם, חבר'ה. הכל, כל פעם שאתה רוצה את השם עוד קצת, נרשם. תבין איזה דבר זה, איך אנחנו מיוחדים אצל השם, איך הוא מעריך אותנו. תבינו איך הוא מעריך אותנו. אשתך מכינה לך לאכול, לא תמיד אתה מעריך אותה. אצל השם זה לא ככה. כל חתיכה של סלט של אשתך הכינה, אתה אומר לה תודה רבה? אתה אומר לה על הסלט, על האוכל, תודה רבה אשתי. אם אתה אומר תודה. תודה אמא. אם אתה אומר תודה. השם יתברך על כל צעד אומר לך תודה רבה. תודה רבה, תודה רבה. השם, רמת את הראש בשבילי? תודה רבה. אומר הרב, שימו לב לסוף. ואם הוא חזק ואמיץ לבקש ולחפש יותר, אף אם יעבור עליו מה שיעבור, בוודאי, סוף כל סוף יזכה למצוא אותו יתברך. ולא יכול יוסף להתאפק. הוא מתגלה אליך, אחי. מה זה מתגלה? מה נראה את השם? אתה תראה איך החיים שלך מתחילים ללכת רק למעלה. פשט, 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 פשט. ואז תגיד, זה השם. אתה תגיד, בוא נה, השם, מה אתה עושה איתי? אני מתבייש ממך. מה כבר עשיתי עבורך שאתה ככה נותן לי? אתה תגיע לתשובה מבושה. זו התשובה הכי גבוהה שיש. תשובה להתבייש מהשם, מרוממות השם. איך השם עושה לי טובות? ותזכרו, חבר'ה, הסיפור שתספר לעצמך על עצמך, זה סיפור חייך. מה את אומרת לעצמך? מי אתה רוצה להיות? מה את רוצה להיות? זה מי שתהיה. זה מי שאנחנו נהיה. אני זוכר בגיל 18, בעוונות הרבים, אני אומר לכם, בעוונות הרבים, עשיתי שטויות, הייתי בחור צעיר. לא ידעתי מה זה השם יתברך יותר מדי. אבל אז פעם אחת, בעוונות אז, אמרתי לאנשים שיושבים איתי, יום יבוא ואני אברך. צחקו עליי. צחקו עליי, חבר'ה. איזה אברך? אתה מחלל שבת. אתה משחק בשבת, אתה הולך לשחקן כדורגל. עוד לפני הבוגרים, כאילו עוד לפני שעליתי לטלוויזיה והכל. עוד בנערים, בנוער, זה היה 18. אני אומר להם, אני יום יבוא, אני אהיה שחור לבן. הסיפור שתספר לעצמך על עצמך, זה סיפור חייך, אחי.